עצם הדבר נכבד מאוד שתהיה נחלה לישראל סמוך להקבר הקדוש והחביב הנ"ל. ובייחוד אם יעלה הדבר לבנות שמה איזה מוסדות קודש הראויים למקום הזה, כמו קיבוץ תלמידי חכמים עוסקים בתורה ובתפילה. כל פעמונים גם המחוג נסוג אחור ונדמה חלום. כשפנה אליי הרב בני אלון בבקשה להקים ישיבה סמוך לקבר רחל, לממש את חזונו של הראיה קוק, אמרתי כן, והרב בני ביקש להתחיל מיד. ישיבה ויישוב יהודי בקבר רחל הם חלק מההבטחה הגדולה של ריבונו של עולם לרחל אמנו ושבו בנים לגבולם. משום מקום וישנה רחל האם האם עוד איך מבקר. כמה וכמה מאות שנים חיכתה אמא שלנו שיבוא פה וישמע פה כל התורה. בניה של אמנו חוזרים ולומדים. איזה ישיבה נפלאה יש פה. חזרנו ללמוד פה תורה, להביא לכאן משפחות, ילדים, והחזון עוד גדול. אנחנו מצפים לעיר יהודית גדולה, העיר בית לחם יהודה. בישיבה התחנכנו לאהבת התורה. התורה כוללת את הכל. מתוך הישיבה נוצר בי הרצון והחשק להעביר את התורה הקדושה גם לדור הבא. בני רחל בנתה אצלי תורת חיים שנותנת לי משמעות לכל העשייה וכוח להתמודד עם הקושי והאתגרים הלא פשוטים שיש במקצוע שלי. זכות גדולה ללמוד פה בישיבה ליד רחל אמנו אחרי 2000 שנה שעם ישראל היה בגלות. חזרנו לפה ויש פה ישיבה שמחה עם דיבוק חברים, אווירה משפחתית, וזוכים ללמוד אצל תלמידי חכמים גדולים. מה שהנחה אותנו הרב קוק זצ"ל זה שיהיה פה כל תורה במקום הזה. כל התורה ניצח באחיזה במקום וכל התורה ינצח באחיזה במקום. יש לנו שטח רחב ידיים בישיבה שמחכה לבניין בית מדרש חדש, פנימיות לבחורים, קריה לאברכים. מגיע לרחל אמנו שבמקום הזה שיצאה הנבואה הגדולה ושבו בנים לגבולם, שתתגשם בקרוב. לכן אין ספק שמי ששותף במפעל הגדול והקדוש הזה, אמנו רחל תתפלל עליו בשמיים, ויהיה לו שפע, ברכה והצלחה. בכל מעשה ידיו הוא שותף למפעל אדיר, ולכל הדברים האלה, בשקל שאתה תורם, ב100 שקל שאתה תורם, ב5,000 שקל שאתה תורם, אתה שותף גדול. כל אחד ואחד לפי יכולתו זוכה ותשרה הברכה בכל מעשה ידיו על ידי התורה ועל ידי רחל אמנו ובכל הברכות. חזק ונתחזק.